שלום לכולם, ברוך הבא לעוד פרק, זה הפרק הרביעי של בנייה עם בולדוזר. כשאתם רואים את הצ'אנקס עולים ככה מהר, זה בגלל שהתקנתי אופטיפיין. אפשר לשנות את זה ככה, בואו נעשה את זה על סמוב. ואני לא יודע כמה פעמים ביקשו את זה, אבל מלא אנשים ביקשו שנבנה בית מודרני, אז עשיתי פה משהו סימטרי כזה כבר להכנה. הבית יהיה פה, בואו נתחיל כבר. אז בואו נעשה משהו עם רדסטון בעולם הזה ככה, ועם כפתורים, לא צריך יותר מזה. סליחה. אוקיי, אז נעשה את זה בגובה של 3 בתים מודרניים, זה משהו מיוחד היום. את הרדסטון נעשה ככה, זה יפעיל את הכל. רגע, בוא נביא את זה בלוק אחד אחור לפה, אז שזה ייפתח זה יגיע לפה, ושהוא ייפתח זה יגיע לפה, זה אומר פה. אוקיי, מעולה. עכשיו ככה, וככה. לא, בוא נעביר את זה אפילו עוד אחד אחורה. סליחה שאני ככה לא החלטתי פה, תצטרכו לחיות עם זה. זה יהיה ככה, זה יהיה פה. ופה זה פה. סליחה. וככה, מעולה. עכשיו את זה לא כל כך צריך. בואו נכסה פה קצת שטח. נכסה פה קצת שטח ויחזור לכם. אוקיי, חזרנו. פיניתי פה את השטח. בואו נעשה פה קצת בלוקים. צריך לעשות את הסרטון טיפה מהיר יותר עכשיו. אוקיי, עכשיו זה חשש לנו משהו כזה. נעשה ככה. מודרני. נעשה לו גג כזה. מעולה. נפנה פה גם קצת שט. טוב, פה אני לא צריך לעצור את ההקלטה כבר. אוקיי. ככה, כן. 1, 2, 3, נניח אשוורוש. אוקיי, מעולה. עכשיו בואו נשים פה גלאס פיינטס. מעולה. עכשיו איפה נמצא אז הטורץ' נמצא פה נראה לי, מעולה. אז פה ופה יהיה כפתורים, מעולה. ככה עוברים, לא צריך כל כך הרבה זמן. אוקיי, אז אחרי שכיסינו את זה, שם לא כיסיתי את זה מפה, מעולה.
אחרי שעשינו את זה, נעבור, בוא נראה. אוקיי, אז אחרי שעשינו את זה, ככה 4, ככה 4, וזה בעצם הפרונט. עכשיו אני רוצה לנסות לעשות רצפה פעם אחת מקרח או משהו מקרח בעיצוב. בוא נעשה משהו של 4 על 4 פה. כן, זה לא ריק מבפנים. לא, זה לא יהיה 4 על 4, זה יהיה 3 על 3. טוב, נעשה את זה מהר בצד השני. רגע, אז באותו קו, לא. כן. שיהיה סימטרי. אוקיי. עכשיו אני רוצה לעשות רצפה כזאת. אז קודם כל אני אשים את כל מה שמתחת גם עם איירון בלוקס ויחזור לכם. אוקיי, עשיתי את זה. עשיתי גם חלק גדול מהרצפה בערך. וגם הוספתי את הדברים האלה של הוול, כי אני רוצה לראות איך זה נראה. אז כן, שמתי גם חלק מהאיירון בלוקס פה למטה. אז בואו נראה על זה. בואו נראה בעצם, קודם כל בואו נשים תקרה מכאלה. תסלחו רגע. כן. אוקיי, אז קודם כל בוא נחליף את הוול הזה בסנואו ונראה איך זה ייראה. איך זה נראה ככה? סבבה, זה נראה טוב. עכשיו כאן וכאן. מטריד, רצון למפ רציתי, ולשים, אוי, כאן, סליחה, כאן הרצון למפ, כאן זה. עכשיו לגג אני רוצה טיפה להגביה את זה, אני פשוט אעשה את זה ב... ככה לגובה של 2, דוגמה כזאתי, ואז עוד אחד ככה. אני אחזור לכם שאלה יהיו איירון בלוקס, ככה. אוקיי, אז עשיתי את זה. רעיון מגניב שחשבתי עליו זה הפרשר פלייט, עובד מעולה. אני רוצה לשים פה אבל איזה לפיד, אם אפשר רק. כאן וכאן, אם הקרח זה לא ייגע, וואו, ירידת FPS לשנייה.
אולי אני אעשה לזה דילי יותר גדול, אבל לא עכשיו. מה רציתי? אה, נכון. לבר. זה יהיה ככה. למפ. לבר. כאן. ו... לא. כאן איירון בלוקס. ככה. מעולה. איירון בלוקס גם פה. סבב, זה נהיה מגניב. אני אעשה אותו דבר פה גם. טוב, שמתי פה פנס, ועלה לי רעיון אחד רק בראש, וזה לשים את הסנוע הרגיל הזה ככה. זה כמו שטיח כזה. וכן, נשים ככה. מרגיש מעולה, לי לפחות. כן. אני חייב לעשות עוד משהו אחד עם קרח, וזה יהיה זה. ככה. אפשר לראות ללמעלה גם, זה כמו זכוכית. זה למה אני אוהב קרח. ו... כן. בוא נעשה רק את האזור כאילו של גי. וזהו, אז תודה שצפיתם.